בסדר, רבותיי, נשאר לנו נוסח החוק אחרי שנפלו כל ההסתייגויות. מי בעד נוסח החוק כפי שהוקרא על ידי היועץ המשפטי, ירים את ידו. חמישה. מי נגד? אחד. מי נמנע? אין נמנעים. אני קובע כי הצעת חוק המאבק בטרור, תיקון מספר שאנחנו את מספרה נדע יותר מאוחר, צריכת פרסומי טרור, אושרה להצבעה בנוסח הוועדה. זה בכפוף לאישור החלטת הפיצול. כן, בכפוף לאישור החלטת הפיצול במליאת הכנסת.